כולנו מבינים שמי השתייה שלנו עוברים טיפול לפני שהם מגיעים לכוס המים שלנו. אחד מהחומרים שמוסיפים למי השתייה שנוי במחלוקת במיוחד, הפלואור, או ליתר דיוק, חומצה פלוריסיליצית. פלואור נמצא באופן טבעי במים בריכוזים שונים. המחלוקת היא סביב ההוספה המלאכותית של החומצה אל מי השתייה כדי להעלות את ריכוז הפלואור במים, וזאת לטענת משרד הבריאות כדי לסייע במניעת מחלת העששת. כרופא שיניים אני רוצה להבהיר דבר אחד, פלואור עוזר לשיניים. אין מחלוקת על זה. המחלוקת היא על דברים אחרים. המחלוקת היא על השאלה למי לתת, כלומר לאיזה גילאים, באיזה צורה לתת וכמה לתת. אם אתה חושב שלמנוע 25% מהחורים שיש לילדי ישראל זה חשוב, אז הפלרת מי שתייה חשובה. כשמחדירים את זה למים, ממש לוקחים חומצה, חומצה תעשייתית, שמוגדרת על פי החוקים במדינת ישראל כאפילו כחומר מסוכן, ומזריקים אותו למים במינונים שונים כדי שהריכוז יהיה 1 מיליגרם לליטר. חומצה פלוריסיליצית היא תוצר לוואי של תעשיית הפוספטים. עד שנת 2009, החומר הכימי הגיע ממפעל רותם צ'נים בבעלות האחים אופר. הם החליטו להפסיק לספק את החומצה מפני שרצו להסיר עצמם מלב הוויכוח הציבורי, וטענו שמדובר בעסקה שאינה רווחית עבורם. כיום, המדינה רוכשת את החומר מסין ומספרד. תקציב ההפלרה עומד בממוצע על כ-50 מיליון שקל בשנה, כשהצרכן הביתי משלם כ-7 אגורות על כל קוב מים מופלרים. ב-2007 התכנסה ועדת הדין שחקרה את התנהלות משרד הבריאות בעניין ההפלרה. הוועדה המליצה לבטל את חובת ההפלרה במדינת ישראל. לפני כחודש, הסוגיה שבה לסדר היום הציבורי כשחבר הכנסת מגלי והבה ניסה לחוקק חוק שיבטל את חובת ההפלרה במדינת ישראל. הוא התבסס בין השאר על מחקר המראה כי במדינות מופלרות ומדינות שאינן מופלרות, רמת העששת בקרב הציבור במגמת ירידה. זאת בזכות הגברת המודעות לבריאות השן בקרב הציבור ודיאטה נכונה. כשהגשתי את הצעת החוק, ביקשו ממני, אמרו לי, בוא תעשה לנו טובה, תעביר את זה לוועדה, ועדת עבודה ורווחה, ותקיימו דיון שם. ואז גילינו את הממצאים שלא נעשה שום דבר ב-2007. או שלפחות, מה טוען משרד הבריאות, עוד לא הספקנו לעשות את המחקרים. 5 שנים לא הספיקו לעשות את המחקרים. בעבר הפלואור לא סופק על ידי המים, אלא באמצעות כדורים, קרטיבים ופתרונות נוספים. מנכ"ל רשות המים, אלכס קושניר, היה מעדיף שננקוט בדרכים החלופיות. מי שתייה, בתפיסה שלי, לא צריכים להיות מובל להספקת תרופות. רשות המים מחויבת לספק מי שתייה בדיוק לפי הוראות משרד הבריאות ותקנות מי שתייה שקובע משרד הבריאות. יחד עם זאת, כגורם שאחראי על הספקת מים לכל תושבי המדינה, חובתי לשאול שאלות, לוודא ולגרום לכך שהדברים ייבדקו. מדינות נוספות במערב החלו לנקוט במדיניות של הפסקת הפלרת מי השתייה או הפחתה משמעותית של רמת הפלואור במי השתייה. בארץ בינתיים הוחלט לכונן ועדה נוספת שתחקור מחדש את הנושא. לנו נותר לקוות שהוועדה הזו לא תהיה כקצף על פני המים. אני חושב שמי הברז במדינת ישראל הם מצוינים. אני שותה אותם, ילדיי שותים אותם, ואני חושב שכולם יכולים לשתות אותם בביטחון ששותים מים טובים ובריאים.